טוב, אז אפשר להגיד חודש טוב, אמנם כבר קצת עמוק בפנים, אבל בכל זאת, חודש שבט, שמתי לכם פה תפאורה של פרחים, שיהיה לנו אווירה. כמו כל חודש, אנחנו מנסים להתחבר לנקודה הפנימית של החודש, לעבודה הפנימית, שזה מתנה ממש ממש גדולה מהקדוש ברוך הוא שיש לנו... בתוך הזמן יש לנו משמעות. מה זה אומר? אנחנו אף פעם לא תלושים, אנחנו אף פעם לא תלויים באוויר. תמיד יש לנו עבודה שהיא קשורה לעולם שנה נפש, כן? או לעולם, למקום שאנחנו נמצאים בו, או לנפש זה לחברה, לאנשים שאנחנו נמצאים איתם, או לשנה. ושנה זה זמן, וזה מקסים לראות איך מספיק שיש יום חדש, ויש לו משמעות חדשה, ויש לי עבודה מסוימת עם היום הזה, ולא רק זה, אלא יש סגולה מיוחדת, דווקא ביום הספציפי הזה, בחודש הספציפי הזה, וכמובן סביב חגים יש עבודה מסוימת, ואז אני תמיד יודעת מה אני צריכה לעשות, למה אני צריכה לכוון, מה העבודה שלי הפעם. ובעצם כשאנחנו מדברים על חודשים, תכף נקריא באמת מה שספר יצירה אומר על חודש שבט, אבל כשאנחנו מדברים על חודש, בעצם זה תמצית, אנחנו מקבלים בחודש הזה תמצית לעבודה, שאחר כך, אם אנחנו באמת מצליחים להתמקד בחודש הזה בעבודה הזאת, אז אנחנו לאט לאט, כמו תרופה שמתפרקת לאט, יש תרכיז כזה, שאחר כך הוא נמהל בכל חודש, כי כמובן שיש התקללות בין כל החודשים, אנחנו לא נוטשים עבודה של חודש אחד, ועוברים לעבודה של חודש אחר בלי חודש, ולזרוק אותו מאחורינו, אלא באמת אנחנו גם עדיין ממשיכים לעבוד על זה, אבל פחות בתמציתיות. את התרכיז של העבודה אנחנו חווים בחודש מסוים עם העבודה שלו. וזה הכיף, באמת שתמיד יש לנו איזה, אומרים תמיד שאתה רוצה לעשות שינוי, אל תעשה מיליון שינויים גדולים בבת אחת, אלא תמצא לך נקודה אחת שעליה אתה עובד, לאט לאט תעלה בסולם. אז אותו דבר, יש לנו את מעגל השנה, וכמו ספירלה, כל חודש אנחנו עובדים על העניין שלו, ו... כשאנחנו ממש מתמקדים בו, אז אנחנו עולים עוד קומה. באמת לקראת העבודה הפנימית שלנו, וההגעה לשלמות ולשמחה, שאנחנו כל כך כך מייחלים לה. אז תכף נראה מה העניינו של חודש שבט. ראיתי שאנחנו מצפים שנדבר גם על חינוך ילדים, זה יהיה בעזרת השם נגיע לזה לקראת הסוף, אבל העיקר באמת אנחנו נתמקד על החוש של החודש הזה. אז בואו נקריא את ספר יצירה, שכמו שדיברנו כבר בשיעור הקודם על חודש טבת, ספר יצירה זה ספר יסודות קדום מאוד המיוחס לאברהם אבינו, והוא כותב שם על כל חודש מה עניינו. אז ספר יצירה כותב ככה על חודש שבט, המליך עוד צדיק בלעיתה, וקשר לו כתר, וצרפן זה בזה, ויצר בהם דלי בעולם, ושבט ושבט בשנה, וקורכבן בנפש, זכר ונקבה. זה השפה של ספר יצירה לגבי כל חודש. האות, והמזל, והחוש, והחודש, והאיבר בגוף. אז... האות של חודש שבט היא האות צדיק, והחוש של חודש שבט זה חוש הלעיתה. לעיתה, היום אנחנו קוראים לזה אכילה, אבל אנחנו פוגשים את זה בלעיתנינה, כן? מן האדום האדום הזה, כשעשו פוגש את יעקב, ונורא רוצה את הנזיד, נזיד העדשים. היום אנחנו קוראים לזה חוש האכילה, ונתבונן קצת בקשר בין האות צדיק לחוש האכילה. ואנחנו יודעים שיש קשר בין האות, לבין החוש. למשל, נחזור קצת לחודש טבת, דיברנו על האות עין של חודש טבת וחוש הרוגז, ובאמת אנחנו יכולים לתקן את חוש הרוגז שלנו על ידי עין טובה. עין טובה, כמו מזכיר לנו עין וטבת, עין טובה מאפשרת לנו לתקן את הרוגז הלא טוב, כן? אז הפרדנו בין רוגז חיובי לרוגז שלילי, אז את הרוגז הלא טוב, זה שנובע מהאגו או מהאישות שלי, אנחנו מתקנים אותה על ידי עין טובה עליה, על ידי האות עין של אותו חודש. אז אם ככה, יש לנו קשר בין האות צדיק לחוש האכילה.
ואנחנו נתבונן בזה ונראה מה יכול להיות קשר בין צדיק שאנחנו מתייחסים אליה כדמות הצדיק, כן, לא סתם קוראים לו צדיק, צדיק, דמות הצדיק, ואיך היא יכולה להיות קשורה לאכילה, שבעצם צדיק זה משהו שהוא מאוד גבוה, הוא מחובר לקדוש ברוך הוא, מחובר לרוחניות, לפנימיות שלו, ואכילה דווקא יכולה להיחשב בעינינו כמעשה בימי, כולם אוכלים, כל הנמוכים אוכלים, כן? כל מי שצריך להתקיים, כל מי שתלוי, ואוכל יכול להיות יכול להיחשב באמת כדבר מאוד גס ונמוך. וברגע שאנחנו לוקחים את האות צדיק ומכניסים אותה, מקשרים אותה לחוש האכילה, אנחנו כבר מוצאים אוצרות מאוד מאוד גדולים, דווקא בדבר הזה של אכילה. אז הבסיס לקשר בין צדיק לאכילה, זה פסוק במשלי, פרק י' ג' במשלי, צדיק אוכל לסובה נפשו, ובטן רשעים תחסר. זה שני חלקים של הפסוק, שבפשט אנחנו אומרים שצדיק, מישהו מחובר, מישהו מקושר, מישהו רוחני, הוא אוכל, הוא מסתפק במועט, ומה שהוא אוכל זה מסביע אותו, ועם זה הוא ממשיך הלאה. לעומת הרשעים שהבטן שלהם תמיד חסרה. כי מה המהות של רשעים? רשעים תמיד רודפים אחרי משהו שאין להם, רודפים אחרי הכבוד, אחרי תאוות, אחרי כסף, ותמיד תמיד הם מרגישים את החוסר. כשצדיק שהוא מחובר למקור השפר, אף פעם לא מרגיש חוסר, ורשע שהוא מרוחק, הוא כל הזמן, הבטן שלו חסרה, הוא כל הזמן מרגיש רעב למשהו. אז זה הפשט של הפסוק הזה. כמובן, בחסידות אנחנו מסתכלים קצת יותר לעומק, ואוהבים אפילו להפוך את זה. אז אנחנו נתבונן במסכת גיטין, נראה לי, תסלחו לי על המקורות, לא מתמצאת במיוחד, אבל במסכת גיטין בגמרא, מופיע מפגש בין אליהו לרבי נתן, ושם, כנראה שרבי נתן יש איזה עניין של כעסים אצלו, הוא אדם קצת כעסן או קפדן או משהו כזה, אז אליהו אומר לו, צדיק אוכל לסוף הנפשו, יש לי טיפ בשבילך, אם אתה כעסן, יש לי טיפ, אתה אוכל, שליש אתה אוכל, שליש קיבה אתה אוכל, שליש אתה שותה, ושליש אתה משאיר ריק. זאת אומרת, זה הדרך דווקא יותר לבטן רשעים תחסר. מה זה אומר בטן רשעים תחסר? שהוא אף פעם לא ימלא את הבטן שלו. תמיד יישאר שליש ריק. תאכל שליש, תשתה שליש, ותשאיר שליש ריק. למה? כי כשהכעס שלך יעלה ותתחיל לרגוז, שלא תתפוצץ. שיהיה לך מקום בבטן, להכיל את זה, להקל את הכעס שלך, לעשות איתו עבודה, ולא ישר הוא יתפריץ ממך. עכשיו, זה טיפ באמת לכעסנים. תמיד כדאי להשאיר מקום, כדי שהכעס יוכל לעבור ברור פנימי. עכשיו, למה זה הופך את הפסוק? זה הופך את הפסוק, במקום להגיד, הבטן שלכם כל הזמן חסרה רשעים, להגיד, יש לכם תיקון. והתיקון שלכם שתאכלו פחות, כשהבטן שלכם תחסר, התוצאה תהיה שאתם תוכלו לתקן את הכעס שלכם, כי יהיה לו מקום בפנים שלא תצטרכו ישר להתפריט, ותוכלו שם לאבד אותו ולעשות איתו עבודה. ככה זה הופך את הפסוק הזה ממוסר לעבודה לתקן. עכשיו, הדגל מחנה אפרים מוסיף עוד מהבעל שם טוב, יש פסוק בתהילים, יאכלו ענבים ויסבאו. מה זה אומר יאכלו ענבים ויסבאו? זה משלים את מה שאליהו אמר לרבי נתן. ענבים, הרי מהות של ענב זה שהוא אף פעם לא כועס. הוא לא כועס על אף אחד, הוא לא מקפיד. אין לו את האגו שגורם לו לאש הזאת של המחלוקת. ובגלל זה יאכלו ענבים ויסבאו, הם יכולים לאכול עד הסוף ולסבוע עד הסוף, כי אין חשש שיהיה להם כעס להכיל פנימה. וזה באמת, הענבים האלה הם בעצם הצדיקים, שהם יכולים לאכול, לסוב ענפשם. הם יכולים באמת, מותר להם לסבוע, כי אין לנו חשש שהם יתפוצצו מרוב כעס. אז זה באמת ההתחלה של הקשר בין צדיק לאוכל, וגם כמה טיפים לכעסנים שבינינו. עכשיו, דמות הצדיק שאנחנו מתחברים אליה, בעקבות האות צדיק, וגם באמת חודש שבט משופע, בימי לולות של צדיקים, רב זושה והבבא סאלי והשפת אמת ועוד כהנה וכהנה, ויש עוד הרבה שהוציאה, כמו של לוי ססות, נכון? אני חושבת. אז באמת,
אנחנו מתקשרים מאוד מאוד לצדיק, וכמו שהרב גינסבורג כל הזמן דורש מאיתנו, למצוא את נקודת הצדיק בתוכנו. אנחנו מפסיקים להשאיר את זה בחוץ, כמובן שהצדיק החיצוני, החשיבות הגדולה שלו, זה גם לקשר אותנו לקדוש ברוך הוא, לתת לנו דרך בעבודת השם, וגם לגלות את נקודת הצדיק בתוכנו. במיוחד אני מרגישה את זה אצל הרב יצחק, כשהוא באמת מעצים את התלמידים שלו, ובאמת דורש מהם עבודה שכל אחד ימצא את נקודת הצדיק שלו, את הכישרון שלו, את הדרך הייחודית שלו, וזה ממש מקסים. וזה מה שאנחנו ננסה לחפש בתוכנו, את נקודת הצדיק שקשורה לאכילה. עכשיו, אכילה זה דבר שמעסיק אותנו, במיוחד אנחנו אנשים, גם פיזית וטכנית. אני חושבת תמיד שיש יום צום ביום חול, אני סתם, לא יודעת מעשרה בטבל, יוצא מתרוס, פתאום יש המון זמן פנוי. באמת כאילו, האוכל, ההתעסקות איתו, גם הקניות, ואז הבישול, ואז העריכת שולחן, ואז האכילה עצמה, והפינוי, והשטיפה, ולסדר הכל אחר כך, כל זה, זה ממש דורש המון המון זמן, שמתפנה, כשאנחנו לוקחים את האכילה מהלוז שלנו, יש לנו פתאום המון זמן פנוי. ואם אכילה, ושלא נדבר כמובן על כמה זה מעסיק אותנו, אני אוכלת, אכלתי מספיק, לא אכלתי מספיק, אכלתי יותר מדי, יש לי עודף משקל, יש לי חוסר משקל, כל הזמן זה מעסיק אותנו, ומה בריא, מה לא בריא, באמת המון המון, המון זמן ומחשבה בתשומת לב, כל העניין של האכילה דורש מאיתנו. אז אם כבר זה ככה, אנחנו רוצים לקחת את זה לקדושה, כמו כל דבר בחסידות, בואו ניקח את המקום הזה שהוא תופס המון זמן מההוויה שלנו, ונתחיל להכניס לו משמעות פנימית, משמעות רוחנית, שאפשר באמת להתקדם איתה. ולא חס ושלום להגיד, בואי, איך אני אחוזה באוכל ובגשמיות, ואיך זה כל הזמן מעסיק אותי. ההפך, בואי ניקח את זה ונראה. איך אפשר להתקדם מזה? איך אפשר להעשיר את המציאות שלנו ברוחניות? אז איך צדיק אוכל? איך יהודי אוכל, כן, איך בעצם, אנחנו, הרב ציין שהאות צדיק, הגימטריה של זה 90, והמילה מלך, גם הגימטריה זה 90, ובגלל זה אנחנו רוצים לראות איך אנחנו אוכלים כמו צדיקים, כמו יהודים, כמו מלכים, כמו בני מלכים, איך בן מלך אוכל, איך מלך אוכל, איזה גינונים יש לו בזמן שהוא אוכל. אז קודם כל אנחנו מדברים על הכוונה. הכוונה הפנימית היא מאוד מאוד משמעותית אחר כך לאופן שבו אנחנו אוכלים בשטח, בפועל. אז הרב נותן ארבע כוונות פנימיות באכילה, שאותם אנחנו לוקחים לעבודה של לפני. זאת אומרת, אנחנו יושבים ומתבוננים בזה ולומדים את זה, ואחר כך כשאנחנו מתיישבים ליד הצלחת, אנחנו מנסים באמת באמת להיות שם. הרב מחלק את זה לארבע עולמות, מהנמוך עולם העשייה, אחר כך ליצירה, אחר כך בריאה ואחר כך הצילות, שכל עולם יש לו עבודה אחרת בכוונה, על מה אנחנו מתכוונים בזמן שאנחנו אוכלים. עכשיו, מה העניין בכוונה? כל מי שלמד טניה נתקל בביטוי קליפת נוגה. יש לנו דברים של קדושה ויש לנו דברים של טומאה, זה ג' קליפות הטמאות, ובאמצע יש קליפת נוגה, וקליפת נוגה היא באמצע, כן? למשל, אוכל, כל דבר שהוא גשמי לקיום הפיזי שלי, אני יכולה או שהוא ירד לג' קליפות הטמאות, או שהוא יעלה לקדושה. ומה שאנחנו רוצים, בעצם אוכל, הרבה אנחנו מתעסקים בזה שזה קליפת נוגה. וברגע שאנחנו מתייחסים אליו כיהודים, כצדיקים, כמלכים, אנחנו מעלים אותו לקדושה, הוא כבר לא סתם אוכל, הוא באמת באמת משמש אותנו לעבודת השם שלנו. וזה דבר נפלא. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה בארבע עולמות. עולם העשייה בעצם זה העולם שהכי הכי קרוב למציאות שלנו, ושם מביא, הרב מביא סיפור מהבעל שם טוב, שהוא מאוד ידוע ומוכר בכל מיני אופנים, כל מיני גרסאות, נגיד את הפשוט ביותר, הבעל שם טוב שלח את התלמידים שלו כמו תמיד, לראות איך לעבוד את השם דרך האנשים הפשוטים, לא מתוחכמים, ואלה שאפילו לא יודעים הרבה בתורה,
יש כאלה שבקושי יודעים לקרוא, הוא אהב לשלוח את התלמידים שלו להסתכל על עבודת השם שלהם. וכמובן שזה היה באיזה לוויאר, הם נכנסו, באנו להתארח אצלך, והיהודי הפשוט כמובן הכניס אותם, והם שהו אצלו כמה ימים והתבוננו במה שהוא עושה. עכשיו הוא היה קם בבוקר, מתפלל, יושב ליד השולחן, אשתו הייתה מגישה לו צלחת עמוסה בתפוחי אדמה, הוא היה אוכל, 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 סובע, אוכל טוב, יוצא לעבודה, חוזר, מתיישב ליד השולחן, אשתו הייתה מביאה לו עוד פעם, קצת הקערה מלאה תפוחי אדמה, הוא היה אוכל, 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 אוכל טוב, הולך, ישן, קם, עושה את ענייניו, ארוחת ערב אותו דבר, קערה ענקית של תפוחי אדמה, אוכל טוב, מסתיים היום, וככה כל יום. כמה ימים היו, 3-4 ימים, ואחר כך הם הגיעו לה ואמרו, תקשיב, הרבי שלנו, רבי ישראל הבעל שם טוב, שלח אותנו לקבל ממך איזושהי הוראה בהדרכה בעבודת השם, מה אתה חושב שאנחנו יכולים ללמוד ממך? כמובן שהוא אמר, לא משהו מיוחד, אתם רואים, אני בן אדם פשוט, אני לא עושה שום דבר מיוחד, ואז אמרו, אתה יודע, אנחנו שמנו לב את הקטע הזה של האוכל, שאתה אוכל ממש הרבה, וגם אתה אוכל כאילו דברים, כי אתה אוכל תפוחי אדמה, זה משמין, מחממות. ואז הוא אמר, תקשיבו, אני כשאני אוכל, אני חושב על זה, שאם יבואו גויים להרוג אותי, הם לא יצליחו להרוג אותי, הם לא יצליחו לפגוע בי. עכשיו, הרב מחלק את זה, יש נוסח ארץ ישראל, נוסח ארץ ישראל זה אם יבוא אליי, מישהו להרוג אותי, אז אני אוכל להתגונן, אני אהיה מספיק חזק בשביל להתגונן, ובחוץ לארץ הוא אומר, הם לא יצליחו להרוג אותי כל כך מהר. בכל אופן, הכוונה שלו הייתה שיהודי יהיה קיים בעולם. שזה הכוונה הכי פשוטה כשאני אוכל בעולם העשייה, כי הקדוש ברוך הוא רוצה שהיהודי יהיה קיים, שהוא יחיה. וזה מה שאני עושה עכשיו כשאני אוכל. אני מתכוון שיהיה לי קיום. ואם מוסיפים גם שאני אוכל להתגונן בפני אויבים, אם יבואו, שאני אהיה חזק. בשביל ממש להתקיים. אז זה בעולם העשייה. מעל זה יש את עולם היצירה. עולם היצירה יש את המשפט, ויהיו כל מעשיך לשם שמיים. וזה אומר שאני אוכלת, ואני מציירת בראש שלי מה אני אעשה עם הכוח שהאוכל הזה ייתן לי. מה אני אמורה לעשות בזמן שאני אהיה שבעה, ויהיה לי כוח בשרירים, בכלי הדם, הגוף שלי יהיה חזק וטעון, ואז מה אני עושה עם זה? איך אני אתנהל, מה אני אמורה לעשות עם הכוח הזה שלי, וזה באמת גורם למחשבה, כאילו מה אני עושה, מה התכלית? יש את הקיום הבסיסי, ועכשיו מה אני אמורה לעשות עם זה? איזה, למה אני מקבלת את הכוח מהאוכל? זה גם מחשבה, שכל פעם אני צריכה להתכוונן לזה. מה התכלית שלי פה, מה התפקיד שלי, מה אני עושה, מה אני עושה עם הכוח שלי, עם הכוחות שלי? ובזכות האוכל זה מאפשר לי, זה מה שמאפשר לי לעשות את זה ולפעול. אז זה בעולם היצירה. כשאני עולה עוד לעולם הבריאה, אז בעצם זה המשפט של שולחנו של אדם מזבח, והאוכל הוא כמו קורבן. מה זה אומר? כשאני אוכלת את האוכל, הוא הופך להיות חלק מהגוף היהודי. חשבו על אני הרי יש דומם ויש צומח וחי ומדבר ויהודי. עכשיו, באמת בפירמידה הזאת, הצומח והחי שאנחנו אוכלים הם יותר נמוכים, וברגע שאני שמה בצלחת שלי את הפירות, את הירקות, את העוף, לא יודעת מה, אז אני באמת מעלה אותם בזה, שברגע שהם נכנסים לגוף שלי, הם הופכים להיות חלק מגוף יהודי. שלא נדבר על זה שהם זוכים לברכה, מברכים עליהם ברכה אחרונה, ברכה ראשונה, ברכה אחרונה, ובאמת הם הולכים ומתחברים להיות בתוך גוף מאוד מאוד קדוש של יהודי, שזה נותן לה את הכוח אחר כך לקיים תורה, מצוות, מעשים טובים. זאת אומרת, זה משהו שממש מוציא את הניצוצות מהאוכל, גורם לו להיות משמעותי. לדבר הזה ששומע לעגבנייה הזאת, למה פעם דיברנו על זה שכאילו אנחנו הולכים לסופר, אז באמת להסתכל,
מי רוצה שיברכו עליו פה בשולחן שבת? מי רוצה להפוך להיות המרק אוף של סעודת שבת, סעודת מצווה? באמת, זה משהו שגורם לדברים כאילו הפשוטים של העולם, הצומח והחי, לעלות לגמרי, להיות מאוד מאוד משמעותיים. אז זה לא רק שאני מעלה את המשמעות שלי כשאני חושבת על מה התכלית שלי כשאני אוכלת, אלא באמת יש פה משהו שאני בעצמי מעלה אותו לדרגה יותר גבוהה, שממש הם הופכים להיות חלק מגוף של יהודי. זה גם עוד משהו שאני, באמת, מה זה התבוננות שמביאה לשמחה? אני מסתכלת על הצלחת שלי, מה יש פה? בפועל ממש, כן? עם מה אני מתעסקת? מה המצב פירה? כאילו, בוא נעלה אותך, נבריך עליך בכוונה, נכניס אותך לגוף שלי, נעשה איתך עבודה של קדושה. אין יותר משמעות מזה, מאוד משמח. אז זה בבריאה, ואחר כך בעולם היצירה, אם הייתי עם עצמי ועם המעשים שלי, הגענו לאצילות, במעשים שלי ובתכלית של המזון שמונח בפניי, אז בעולם האצילות כבר אני ממש ממש מכניסה את הקדוש ברוך הוא לתוך הסיטואציה הזאת. שהמשפט פה, יש לנו את ויהיו מעשיך לשם שמיים ביצירה, באצילות יש בכל דרכיך דאהו. בכל דרכיך דאהו, זה המילה דאהו, זה דא, היי וו. היי בשם יוד קי וו קי, אז אנחנו מדברים על היי הילאה שמתחברת לוו של המידות, זאת אומרת, החלק העליון מתחבר לחלק התחתון, בכל דרכיך דאהו, השם נמצא פה. וזה לא, זה אומר שהאכילה עצמה, כל הסיטואציה שיש פה, הקדוש ברוך הוא כאן. הוא כאן ואני מחוברת אליו, זה לא משהו נפרד, זה לא אחרי שאני אוכל אני אקיים מצוות, כן? שזה באמת בעולם ש... שלפני החסידות, שיכלנו להפריד את הקדוש ברוך הוא מהחיים של החולים. זהו, פסה. עכשיו הקדוש ברוך הוא נמצא בתוך האכילה שלי. לא, בכל דרך אחד הוא כאן. בפשטות. הוא נמצא כאן, והאכילה, עצם האכילה הזאת היא קדושה, והיא מעלה אותי, והיא חשובה, באמת, רוחנית. אכילה רוחנית. וזה ארבע דרכות של אכילה מתוקנת. אז מקווה שסיכמתם לכם את זה, ובארוחה הבאה אתם באמת תשבו להתבונן בעניין הזה, מה הכוונות שלי, הקיום והתכלית שלו, ועלת ניצוצות מהאוכל, ובאמת עצם המעשה, הקדוש ברוך הוא נמצא בתוכו. כמו בכל מקום, אין לית אתר פנוי מנהי, גם בתוך הצלחת שלי הוא נמצא. אז אלה הכוונות הפנימיות. ארבע הכוונות הפנימיות שאמורות להיות אצלי בראש ובלב בזמן שאני אוכלת. עכשיו יש שלושה גינוני מלכות שהם יותר פרקטיים, בפועל ממש, שהרב ציין אותם. גינוני מלכות אמר, מלך אוכל, אז הוא צריך לאכול בגינוני מלכות, בנימוס, עכשיו לא נימוס גוי, אלא נימוס יהודי. הוא לומד מהרבי הרייץ, את הראשון. הראשון זה לאכול ביד ימין, שזה פשוט, זה גם צריך לחשוב על זה, להיזכר בזה, לפי, דרך אגב, כשאני למדתי לערוך שולחן, למדתי לשים סכין בצד ימין ומזלג בצד שמאל, ואחרי שקראתי את הדברים האלה, הסתבר שצריך לעשות את זה הפוך, שהמזלג צריך להיות בצד ימין, והסכין בצד שמאל, כדי שאחרי שאני אכתוך, האוכל ייכנס לפה ביד ימין. גם שמברכים להחזיק את האוכל ביד ימין. יש משמעות ליד ימין שזה יד של החסד, של השפע. אז לאכול ביד ימין זה הרב הביא מהרבי הרייץ, שאנחנו ממש ממש קרובים להילולה שלו ביוד שבט. אז אני שמחה שהצלחנו לציין אותו כאן גם. זה הטיפ שלו, כן? האכילה המתוקנת. אחר כך הוא מביא משהו מהרבי, הרבי אמר, או שזה היה הנהגה שלו, שאחרי שאתה לוקח ביס ממשהו, מפרוסת לחם, פרוסת עוגה, אל תניח אותה בחזרה על השולחן. וזה הפועל היוצא מזה, שלוקחים, בוצעים ביד את החתיכה שאותה אתה תאכל באותו רגע, ואוכל את כולה, ואתה אוכל את כולה באותו זמן. זה מהרבי, שגם כבר הזכרנו אותו אז ביוד שבט, זה ההילולה של הרבי הרייץ, ושנה אחר כך, ביודע א' שבט הרבי קיבל את הנשיאות, אחרי שנה של הפצרות, הוא הבין שזה כנראה משהו צריך לעשות, זה השליחות שלו, אז גם אותו אנחנו זוכים להזכיר היום.
במקום של צדיק אוכל עשו ונפשו, זה משהו, ההנהגה שלו, שוב, לא לקחת ביס ממשהו שלם ולהחזיר אותו, אלא לקחת, לבצוע בדיוק את החתיכה שאתה רוצה לאכול עכשיו. גינון המלכות השלישי שהרב מביא, זה, הוא כתב את זה שכשאוכלים, אז בנימוסים כנראה, לא מגיע את הנימוס הזה, אבל בנימוסים האוניברסליים, מרחיקים את, את הכף לכיוון הקצה הרחוק של הצלחת, ומי שאוכל כיהודי או כמלך, מקרב את, את הכף מרחוק אליך. עכשיו חשבתי על זה באמת שהרבה צדיקים הקפידו מאוד לא להתכופף לאוכל, לא להרכין את הראש בפני האוכל, שזה משהו מאוד סמלי. כן, אנחנו לא להוריד את הראש לצלחת, אלא להביא את האוכל ישר, ואולי זה הכוונה של הגינון מלכות השלישי. בזמן שאוכלים, לשבת זקוף, ושהאוכל לא, זה שינהל אותנו, אנחנו לא נרכין את פנינו אליו, אלא הוא יגיע אלינו. אולי מבחינה נימוסית זה באמת עוזר להעמיס פחות את הכף, כדי שלא ינזול, והישיבה הזקופה הזאת בזמן האוכל, היא גם מזכירה לנו שוב, שאנחנו במוח שליט על הלב כל הזמן, דיברנו על זה בקשר של היציבה, של היציבה של הגוף, למה אנחנו הולכים על שתיים. אנחנו צריכים לחשבת ישר כדי לזכור שהמוח שליט על הלב, ושני ביחד שליטים על הכבד, והסדר הזה הוא ברור, ובזמן האוכל חשוב לזכור שאנחנו באים בנחת, כן? ולא עבדים של האוכל, כן? הוא בא לשרת אותנו. עכשיו בהמשך לזה, סתם טיפ שלי, אם יותר לי, אני חושבת שלפעמים כשאנחנו אוכלים, כדאי לשים לב שאנחנו מסיימים ביס בפה, לגמרי בולים הכל, ורק כשהפה ריק לחלוטין, אנחנו לוקחים את הביס הבא. עכשיו זה נראה נורא פשוט, אבל זה לא. דרך אגב, ילדים מצטיינים בזה, ילדים שמאכילים אותם, ילדים קטנים שעדיין הם בשלב שהם מאכילים אותם, אתם תשימו לב שהם לא ייתנו לכם לתת להם את הביס הבא, עד שהם לא יסיימו את הביס הראשון. וזאת מתינות. בכלל, מילדים אפשר גם ללמוד שהאוכל זה רק שמשעמם לי. כאילו באמת הם... כשאין לי מה לעשות, זה לא איזה משהו שהוא מנהל אותם, זה לא... זה משהו כזה. זה אפילו מטרד לפעמים. שאימא קוראת לאכול, ואנחנו באמצע זה, ובאמצע זה, ובאמצע זה. כמובן שאימא יושבת לנוח, אז כולם רעבים, אבל באמת ללמוד מהם את הפרופורציות, כאילו, עד שזה מגיע לממתקים, אבל זה כבר עניין אחר. אז לנסות, וזה לא פשוט בכלל, לסיים ביס בפה לגמרי, ומה שזה נותן זה תחושת מתינות, זה גם שליטה. כן, אני לא... אני שמה לב, אני גם באכילה מודעת, וגם אני בשליטה, בשליטה על, על הקצב, וזה נראה לי משהו שמאוד מאוד נחמד לעבוד עליו, וזה לא כך, מניסיון. טוב, אז אנחנו רוצות רק לציין פה את הקשר בין מלכות לבין אוכל. אם אנחנו מדברים על זה שמלך, זה בגמרתי הצדיק, צדיק, כן? העוד צדיק. ואנחנו מדברים על סובה ועל אכילה, אז כשדיברנו על אנטומיה רוחנית פעם, הזכרנו שמערכת העיכול היא נמצאת במלכות. והפנימיות של ספירת המלכות זה שפלות. והקשר בין אכילה לשפלות הוא די ברור, כאילו, כמו שאמרנו בהתחלה, האכילה יכולה להיות דבר מאוד נמוך, מאוד גס. והצורך שלי בלאכול זה נזקקות גמורה, כן? אין מצב, לא יכול להתקיים בלי זה, זה ממש להכיר את מקומי ולהבין שאני באיזשהו מקום, כן, שפל בנזקקות שלי לאוכל. עכשיו, אני לא מצאתי, לצערי, אבל מי שיודע או יודעת איפה או משהו כזה, שהרב דיבר על הכנעה, הבדלה, המתקה בקשר לאוכל, הוא דיבר על זה שכשאני רעב אני בהכנעה. ושאני בהכנעה אני מרגיש נזקק, אני עומד ככה, כאילו תן לי בבקשה, אני עומד מול הקדוש ברוך הוא בהכנעה, בבקשה תיתן לי אוכל, זה בזמן הרעב. עכשיו ההבדלה וההמתקה, בגלל שלא מצאתי את השיעור אז אני לא רוצה להטעות, אבל ככה נראה
בזמן האוכל אתה בהבדלה, אוקיי? גם העלאת ניצוצות, כמו שדיברנו, והכוונות שעושים, באמת מין, כאילו, למצוא את הנפש האלוקית פה בכל הסיפור. בהמתקה, כנראה כשאני שבע, אז אני בהמתקה ואני יוצא לעולם לפעול את הפעולות הטובות שלי בזכות פעולת האכילה. אז באמת הרעב, הצורך הזה, ובכלל, כל העניינים של מערכת העיכול, זה מקום של שפלות. קראתי פעם באיזה ספר על משפחה אריסטוקרטית כזאת, שהאימא לימדה את הבת נימוסים, היא אמרה לה, אם באמצע האירוע את מרגישה שכואבת לך הבטן, אל תחזיקי את הבטן ותרוצי, תחזיקי את הראש. זה יותר נחשב שכואב לך הראש מאשר שכואבת לך הבטן. זה לא לעניין. עכשיו אנחנו באמת באמת רואים על פרעה, שהוא רצה להראות לכולם שהוא לא צריך ללכת לשירותים, אז הוא הלך ליאור והתחבא שם על הבוקר, כן? ושם דווקא משה תופס אותו בשפלות הזאת. אבל הפרעה הגדול שכל העניין שלו היה, לי יאורי ואני עשיתיני, אני אלוקה בעצמי, את מה הוא החביא? את הצרכים, כן? את המקומות הנמוכים. וברגע שאנחנו מחברים דווקא את המלכות לשפלות הזאת, אז אנחנו מכניסים את הגינוני מלכות לתוך האוכל שלנו ומעלים אותו. וזה כבר לא המקום השפל, חוץ מזה באמת שאנחנו נזקקים לקדוש ברוך הוא בזה, שזה דבר מבורך, וזה שומר על קשר. העונש של הנחש, דרך אגב, העונש החמור שהוא קיבל בחטא עץ הדעת, זה על גחונך תלך ואפר תאכל. עכשיו, מה הוא אוכל? הוא כל הזמן אוכל אפר. כאילו, תחשבו שהיה מקרר כל הזמן מלא. מה העונש בזה? בעצם באמת הנזקקות, ההכנעה הזאת של הרעב, היא מה שמחברת אותנו לקדוש ברוך הוא, היא מתנה. ברגע שאתה מקבל עונש שיהיה לך, האוכל שלך יהיה מצוי כל הזמן, ולא תזדקק לקדוש ברוך הוא, זה העונש הכי גדול, הריחוק הזה. אז אנחנו מתחברות לקדוש ברוך הוא דרך האוכל, איזה כיף זה, נכון? באמת צריך קצת עבודה. אז הבטחנו קצת, הבטחתי שנדבר טיפה על חינוך, יש לנו זמן, כן. הפסוק שדיברנו עליו במשלי, צדיק אוכל הסוב הנפשו בבית הרשעים תחסר, אנחנו מסתכלים שנייה על הפסוק שלפניו, ואנחנו אומרים, טוב, לא בכדי כנראה שלמה המלך חיבר את שניהם, שיהיו שכנים. הפסוק שקודם לו זה חוסך שבטו שונא בנו, שזה פסוק מאוד ידוע ומאוד מפורסם. אז קודם כל אנחנו מסתכלים על המילה שבט כשבט, כן? אותם אותיות, שבט, והחינוך, בכלל זה הרי פסוק שעוסק בחינוך, חודש שבט מאוד מאוד מתאים לעסוק בו בחינוך, כי בעצם כל העניין של חינוך זה בעצם לגדל שתילים, גאון מי שהחליט שלמוסד חינוך לילדים יקראו גן, כי באמת כל אחד מהם הוא פרח וכולם שתילים, ואנחנו מתפללים שניצור להם את הגומה הכי, הכי מתאימה להם, והכי טובה להם, ושנכניס שם את כל המים והחום והאור שהם צריכים. אז באמת חינוך ילדים, בנוגע בניגוד נגיד פסל, שהוא יוצר דמות איכשהו תכנן אותה, אז בעצם גנן לא יוצר משהו כפי שהוא מתכנן אותו, הוא נותן את התנאים, ומתוך זה צומח הפוטנציאל המצליח להיות הכי הכי גדול, ולהתממש במציאות, ולגדול, ולהיות בדיוק מה שהוא יועד להיות. אז באמת חודש שבט וחינוך ילדים זה מאוד מאוד מתאים. כשאנחנו מתחילים לדבר על שרף עולה באילנות וראש השנה לאילן, אז באמת זה מאוד יפה לדבר על חינוך. אז זה כבר חוסך שבטו משון שבטו שבט, אוקיי? שזה חודש שבט. הפירוש הידוע, הפשט, של חוסך שבטו שונא בנו, זה באמת שבט שזה משון מקל, כן? מי שחוסך את המקל מהילד, אז הוא בעצם שונא את הבן שלו, מי שלא מחנך אותו. ועל זה רבי נחמן אמר, מה, מרביצים לילדים? הוא נרעש. הייתכן שזה הפירוש של הפסוק, שמרביצים לילדים? והחסידות כמובן ישר מצאה איזה פנימיות כדי שתמתיק את זה, כי שוב, אנחנו לא רוצים לעבוד בכוח, הגבורה היא מאוזנת עם החסד, ו... אנחנו רוצים למצוא לזה משמעות אוהבת יותר או יותר רכה,
לחוסך שבטו שונא בנו. אז לא הזכרנו את השבט של חודש שבט עדיין, אבל השבט של הילד זה השבט, זה בעצם הכישרון שלו, הייעוד שלו, הייחודיות שלו, כל אחד יש לו שבט. וזה לשון השבטו פה בפסוק. אם אתה חוסך מהילד את השבט שלו, ואתה לא הולך עם הייחודיות שלו, שוב, נותן לו תנאים מקסימליים למימוש הפוטנציאל שלו, אז אתה שונא אותו. אתה מיישר אותו כל הזמן לכיוון שאתה חושב שהוא צריך, או אפילו יותר גרוע מה שכולם חושבים שצריך. וזה ממש שונא בנו. אבל אם אתה נותן לו את ממש לממש את הפוטנציאל האישי שלו והייחודי שלו, עם הכישרונות שהוא קיבל מהקדוש ברוך הוא, המקום שאליו הוא יצמח, יהיה באמת הדבר הכי מוצלח. וזה מה שההורים רוצים לתת לילדים שלהם, לראות, לזהות את השבט של הילד, לאן הוא שייך. השבטים קיבלו ברכות, לפני כמה שבועות קראנו, וכל אחד יש לו את הניואנס שלו, את העבודה שלו, וספציפית לחודש שבט, לא יפה שלא ציינו את השבט של שבט, זה שבט אשר, אשר, ולמה הוא כל כך קשור, זה כל כך כיף שהכל מתחבר ביחד, הברכה של אשר זה מאשר שמנה לחמו, והוא ייתן מעדני מלך. איזה מושלם שדווקא אשר זה של חודש שבט, של חוש האכילה, של הצדיק, של המלך. אז שבט אשר, יש לו את ה... כנראה את העניין של השפע, של השפעת הטוב, של השמן, וילד שקשור לחודש שבט, אז אנחנו ניתן אותנו, אולי יהיה קונדיטור או משהו. אבל באמת באמת חשוב מאוד להיות קשובים לצורך הספציפי של הילד. וזה חוסך שבטו שונא בנו. והרב אומר שבאמת חינוך לאכילה מתוקנת זה מאוד מאוד חשוב. ואנחנו יודעים שחינוך תמיד מתחיל מעבודה עצמית, מדוגמה אישית, אז גם כשאנחנו אוכלים ביחד עם הילדים, לעשות מזה, לדבר על זה, לעשות מזה שיח, במיוחד בחודש שבט. אפשר בזמן הארוחה, לעצור רגע, לראות, בואו נתכוון, כל אחד יגיד עכשיו, מה אני הולך לעשות עם הכוח שהאוכל הזה ייתן לי. כמובן שברכות בכוונה, ברכות ראשונות, ברכות אחרונות, לציין את העניין הזה של העלאת ניצוצות מהאוכל, כל הדברים האלה בזמן הסעודה, ממש מחנך את הילדים כבר למידות נכונות באכילה, כי באמת כשאוכלים אפשר באמת להיראות, שוב, הרבה פעמים הכי כיף זה שמישהו מסריט אותך, ואתה אחרי זה רואה איך אתה נראה, ואתה לומד מזה המון. אבל ברוך השם, ילדים הרבה פעמים משקפים אותנו, אז אנחנו לא צריכים, ולראות איך אנחנו מנחילים להם גינוני אכילה של יהודים, בלי בהלת האוכל, בלי באמת לשחרר את התאווה בצורה לא מתוקנת, אלא מתונה, עם ברכה, עם כוונה. זה באמת מתנה לכל החיים שאנחנו יכולים לתת להם. והרב אמר שעצם זה שהפסוקים האלה ומשלי שכנים, אז כנראה שחלק מהחינוך של הילד קשור לאכילת צדיק. באמת שילמדו שצדיק אוכל לסוף בנפשו. אני חושבת שאנחנו סיימנו, אם יש שאלות או הערות, נשמח לשמוע. בכלל, ככה כדי להשלים את זה ולראות באמת איך העניין הזה הוא גאולי, אז תמיד תמיד כשאנחנו מכניסים את הקדוש ברוך הוא למקומות הכי הכי ארציים, כמובן שזה הדבר שמביא לנו את הגאולה, ו כל אחד בביתו, ואחר כך כל אחד במעגלים היותר רחבים. שנזכה באמת לעשות את זה ולהיות מודעים לזה. בשבועות הקרובים יש לנו לעשות את זה בעניין של אכילה.